הערב פה התכנסנו לערב סי מסוים בתוכנית שאנחנו מפעילים עבור הקהילה האתיופית שקוראים לה תוכנית אבות, תוכנית שמקשרת בין ההורים האבות למדינת ישראל ולילדים שלהם. דרך הפעילות הגרופנית הם מדברים על כל מיני נושאים שמעניינים אותם, שמטרידים אותם, והיום אנחנו עושים איתם את הקבוצת ההליכה הזאת. החלטנו שגם לקרב את הילדים ולהחזיר שוב את הקשר בין ההורה לילד, וזה חשוב לנו, כי בכל זאת יש איזה שהם נתקים ולפעמים מתביישים זה. פה אנחנו רוצים לחבר, כי להורים יש מה לתת, הם עדיין לא גמרו את זה, יש להם הרבה מה לתת, וחשוב שגם הילדים יעריכו את ההורים באותה מידה. זה כאבה של הילדים. אתה משנה אנשים, אתה משנה את הילדים שלהם, את הנשים שלהם, אתה פשוט נוגע במעטפת המשפחתית. הטיפול הוא לא רק באבות האלה, וזה שהם באים לספורט, הם מפרקים את כל העצבים, את כל הכעסים, את כל התסכולים, את כל הכאבים, דרך הספורט, דרך הזיעה, דרך ההליכה הזאת. וזה הנכס הכי גדול שהקבוצה הזאת זוכה. ההפנינג הענק הזה הוא חלק מחזון ראש העיר, אורח חיים בריא. אנחנו באמת מנסים לבנות תוכנית אסטרטגית שתיקח בחשבון את כל מי שיכול לקחת חלק בפעילות גופנית יחד עם שילוב של תזונה ואורח חיים בריא. הפעילות הגופנית למעשה הייתה חלק מחיינו. כאן כנראה גם השינוי בהרגלי התזונה, גם השינוי המנוחה, כנראה עשה את שלו, ולא מעט אנשים נחשפו למחלות שלא הכירו, לחץ דם, קולסטרול, סוכרת. אני קבלתי מדליה על הלכה, על ספורט, על הבריאות, בסך הכל על הבריאות. אני מסדר דם טוב מאוד, כי אני 7 שנים עבדתי במפעל עם אתיופים ולמדתי אמחרית די טוב. וונדי ממצ'ו, אינן תהולת שוטורו נצ'ו, הנם, הנה בתם ודת שואלו. שמה זה אומר? שאני אוהב אתכם מאוד, בפשט.